האורחים שלנו הפעם הם עומרי ועומר. שלום לשניים. שלום, שלום. השניים הם גם מירושלים, קידומת 02. תגידו, איך זה אצלכם שם? יש משהו באוויר שעושה השראה? אני לא יודע, יש ירושלים. מקובל במחוזותינו כאן בתל אביב לפתוח בבח. אומרים שזה עושה סדר בראש, היגיון, היגיינה מוזיקלית. אני בטוח שהבאת איתך מירושלים, אומרי, איזה בח קטן. אז בבקשה. שמחה. הרבה תודה לעומרי. אני אוחז כאן בידי את כתב ידו של בח, והתבוננתי בו במהלך הנגינה של עומרי. כתב היד יפה מאוד ומדויק מאוד, ואפשר לראות כל טון. ונוכחתי שעומרי היה כמעט מדויק, כמעט. רק בסוף הוא הוסיף תקדם, תקדם, פעמיים, ככה בשביל החנדלה. וזה היה מקובל מאוד בתקופתו של בח. אתה בוודאי יודע שבח היה איש דייקן מאוד, גרמני, פדנטי, אבל מצד שני אמרו עליו שהיה גדול המאלתרים. לצערנו אין הקלטות. אבל הוא ידע לאלתר, ישב על יד המקלדת וניגן וניגן וניגן. וגם כאשר היו יצירות גמורות, הוא היה מוסיף בהם. יום אחד התכנסנו כאן, באולפן הזה, שלמה גרוניך ואנוכי, ועם מצב רוח ככה שובבי, ניגענו פרלוד אחר של בח. בפינג פונג מוזיקלי, ומה שתשמעו עכשיו זה 99% של באך ועוד אחוז קטן משל גרוניך.
מקובל היום לשחק עם באך בסגנון ג'אז. מסתבר שהקצביות של באך תורמת למכנה משותף כזה. אבל אנחנו עכשיו נבקש את עומר להצטרף אל עומרי בנגינה של קטע ג'אז נטו, ללא כל זיקה לבאך. עומר הוא נגן קונטרבס. תגיד לי עומר, איזה מין הרכב זה בכלל קונטרבס ופסנתר? בעצם קונטרבס ופסנתר זה, למרות שהרכב נשמע לא רגיל, זה בעצם תמצות או צמצום של כל האלמנטים שחשובים בג'אז, שזה ההרמוניה, המלודיה והקצב. זאת אומרת שאני בתור בסיס בעצם משלב את העניין ההרמוני והקצבי, ובעצם שנינו ביחד מחפים על, מחפים במרכאות על זה שאין לנו מתופף בו. אני רואה שיש לך טבעת, ואני בטוח שזה תורם מאוד לקצב. אתה יכול לחוות בכף היד על המתרים. זה מוסיף קצת צליל מתחתי. גבל מתחתי כזה. לא טוב לטבעת, אבל... שם הקטע. שם הקטע הוא Take the Coltrane מדיוק אלינגטון. סיל וו פלי. תודה רבה לעומרי, תודה רבה לעומר, על ג'אז ירושלמי משל דיוק אלינגטון. אני רוצה להבין משהו, עומרי. מה שניגנתם, זה היה דיוק אלינגטון או אילתור שלכם? זהו, שבג'אז כמו בג'אז, ניגנו את הנושא, כלומר, ניגנו את ההד, שהוא במקרה הזה, ועליו הילתרנו עליו. עומר עשה סולו ואני עשיתי סולו. וזה, כלומר, יש בג'אז הרבה יותר חופש מבמוזיקה קלאסית לנגן את הנושא, שקוראים לו הד גם.
ואפשר לנגן אותו בדרכים שונות ולתת לו מצבי רוח שונים ואווירות שונות. ואנחנו עשינו את זה, בחרנו את זה מהיר ואפילו טיפה יותר מהיר מאיך שדיוק אלינגטון בעצמו מנגן את זה. ואיך שהולך עם האצבעות? אתה נותן לאצבעות ללכת במקומך? אתה מספיק לחשוב כל כך מהר בזמן אמת? זהו, אני חושב שזה... אתה נמצא בטרנס או אתה יודע מה שאתה עושה? לפעמים אני נמצא בטרנס, הרגע לא, אבל אני לא חושב שזה... אני חושב שזה מין מודעות בתת מודע, זאת אומרת, אני לא חושב בזמן שאני מנגן על מה אני מנגן, אבל זה בטח מהירות של המוח לתכנן את הפרזה ולהוציא אותה באצבעות, וזה מיומנות שעם הזמן גוברת, אני חושב, ככל שמתאמנים. והקטע הבא שלנו? הקטע הבא יהיה פלואו, קטע של עומר אביטל, שהוא רק רוצה להגיד שהוא נכתב על קטע אחר של ג'ון קולטריין, שעליו הזכרנו, שקוראים לו ג'יינט סטפס. אז תודה לעומר אביטל על חיבור הקטע, ועכשיו על נגינתו גם כן. Thank you.
תודה רבה לשניים, לעומרי ולעומר. חדוות המוזיקה שלכם ממש מדביקה את המאזין. הקטע הקודם היה של עומר, ועכשיו אנחנו נשמע קטע שלך, עומרי, ששמו שבח. רציתי להגיד כמעט קטע מפרי אתך, אבל בעצם אתם לא כותבים את הצלילים. זה לא מדויק, אנחנו כותבים את השלד, כלומר כמו בג'אז, ואחר כך מאלתרים עליו. זאת אומרת, יש פה... מה שהאמת אופייני לשיר הזה, אם אני אוכל להראות, זה... בוודאי. יש פה... הרמוני כזה, שהוא אופייני לערוך כל השיר. ועליו כלומר... נשמע ברוקי. כן, משהו ברוק, רנסנס כזה, וזה גם נשמע קצת ארץ ישראלי, ועליו אנחנו מאלתרים, וזה כלומר דפוס שחוזר כל השיר. שבח. תודה רבה לשניים. אהבתי כל כך את הקטע שלך, עומרי. הסגנון הוא ג'אז, השלד אמרת רנסנס ברוק, אבל בסך הכל המוצר הסופי כחול לבן, ישראלי, ארץ ישראלי. אני מבין שאתה תלמיד באקדמיה, ועומר הוא מורה באקדמיה. ואני רוצה לשאול אותך שאלה בתור מורה לג'אז באקדמיה. הייתי בפרזרוויישן הול בניו אורלינס, שם נוגן לפי המסורת הג'אז הראשון. מאורה קטנה, קטנה יותר מן האולפן הזה. אמרו שכל הנגנים היו אנאלפביטים, לא ידעו גם את כתב התווים. הכישרון התמים, הספונטני. אתם מלמדים את זה באקדמיה. אתם לא מקלקלים את זה. זאת אומרת, שאלה מאוד מעניינת, וזה האתגר שלנו. בתור מורים, וגם כשהייתי תלמיד, הרגשתי את זה. אבל אסור לשכוח שגם דברים השתנו מאז, ויש לנו רצון לידע. זאת אומרת, זה שני הדברים המקבילים, רצון לידע, ועם זאת, רצון לפתח את האינטואיציה שלנו ואת הספונטניות.
ופשוט משתדלים לא, ללמד, להעביר את המסר ואת הידע בלי לקלקל את, את היכולת הזו הספונטנית, שהיא בעצם, זה המרכז, וכמו שאתה אומר, הדבר הכי חשוב היה ועדיין של, של המוזיקה הזו. אני יודע שאתם אוהבים לאלתר על קטע נתון. הרבה יותר קל לאלתר על משהו נתון מאשר סתם במסגרת המורפית. אנחנו רוצים עכשיו להשמיע לכם את גנים בגשם מהסגנון הארץ ישראלי לגנים אנגליים. ועכשיו נבקש את עומרי ואת עומר לאלתר לנו קצת על גנים בגשם, ומה דעתכם על איזה אינטרמצו קולי? תודה רבה לעומרי ולעומר. אבל אתם יודעים, אינטרמצו, התוכנית שלנו היא תוכנית רצינית. והתחלנו עם בח, ואנחנו רוצים גם לסיים עם בח. פסקליה. בפסקליה יש בס נתון, ואת זה נגני הג'אז למדו מבח היטב היטב. אלתור על בס נתון, על בח נתון. אז אני יושב כאן ונגן את הבס של בח, ואתה מתבקש לאלתר, עומרי, בסגנון בח ובכל סגנון שיבוא לך, ועומר... מוזמן להצטרף בזמנו החופשי. ¶¶
האלתור קדום בעצם בהרבה מן המוזיקה הכתובה. הוא מהווה בכל התרבויות את הדרך הראשונית, הטבעית יותר של עשיית מוזיקה. באך, מוצרט, בטהובן, שופן, כולם היו מאלתרים גאוניים. על בטהובן סיפרו שבאמצע הקונצרט היה מתחיל לאלתר, ואז נגני התזמורת היו מניחים את הכלים על הרצפה ומחכים 20 דקות עד שהוא היה גומר. זה היה נפלא. שופן היה מבקש מן הקהל שישירו לו איזו אריה מפורסמת, והוא היה מתחיל לאלתר עליה בסגנונות שונים. במאה ה-20, במאה ה-21 היום, האלתור נדחק קצת לקרן זווית, ונשאר בעיקר בידיהם של נגני הג'אז. הייתה לי הזכות לשמוע כמה מן הגדולים, מן הענקים, אוסקר פיטרסון, אלה פיג'רלד, הזמרת, וגם הגמד, הננס, פטרו צ'אני, שהוא ענק אמיתי, שהוא אגב קבור ליד שופן בפריז. אני מודה לכם מאוד, עומר ועומרי, שאתם עוזרים לנו להחזיר את האתרה ליושנה, להביא אל המוזיקה מחדש את הספונטניות, את ההמצאה ואת שמחת העשייה. תודה, תודה. תודה.